סרטן הדם או לוקמיה הוא סרטן הנפוץ בקרב ילדים ומבוגרים. קיימים כמה סוגי לוקמיה, עם מאפיינים דומים, אבל התנהלות שונה של המחלה. על סוגי המחלה, התסמינים וגם דרכי הטיפול, בסרטון שלפניכם. נהוג לחלק את הלוקמיות לפי המהלך הקליני שלהם ולפי תא המקור. ישנם למעשה ארבעה סוגי לוקמיה עיקריים. לוקמיה חריפה מיאלואידית, לוקמיה חריפה לימפתית, לוקמיה כרונית מיאלואידית ולוקמיה כרונית לימפתית. הלוקמיות החריפות, לוקמיה מיאלואידית חריפה ולוקמיה לימפתית חריפה, מתייצגות בדרך כלל כמהלך סוער שמצריך התחלת טיפול באופן מיידי. לעומתן, הלוקמיות הכרוניות, הלוקמיה המיאלואידית הכרונית או הלוקמיה הלימפתית הכרונית, מתייצגות באופן זוכלני, ולא אחת הגילוי הוא גילוי אקראי. הלוקמיה מיאלואידית חריפה וגם הלוקמיה הלימפטית החריפה מתבטאת בדרך כלל בתסמינים של דיכוי מוח העצם, כלומר ירידה בכדוריות הלבנות, ירידה בהמוגלובין, ירידה בתסיות וכתוצאה מכך החולה המתייצג לרוב בחדר מיון מגיע עם תסמונות של דימומים, חום גבוה בגלל ירידה במערכת החיסון או חולשה קיצונית. לעתים מתלווים גם כאבי עצמות בגלל הפעילות הערה של מח העצם שמייצר את התאים הלוקמיים. הטיפול בלוקמיות החריפות חייב להיות מיידי. יש לאשפז את החולה ולהתחיל באופן מיידי את הטיפול התומך במוצרי דם ובאנטיביוטיקות, ובמקביל, מתן טיפול כימותרפי אינטנסיבי. במרבית המקרים מוצע לחולה לעבור השתלת מוח עצם, שהיא הטיפול למעשה החזק ביותר והטוב ביותר כנגד מחלתו. הלוקמיה הלימפתית הכרונית היא מחלה של הגיל המבוגר ולעיתים מדובר באיש מבוגר שבא לבצע ספירת דם מסיבה אחרת או להיבדק על ידי הרופא ונמצאה ספירה גבוהה של הכדוריות הלבנות עם בלוטות לימפה, כבד או טחול מוגדלים. במקרה זה לא בהכרח יש להתחיל באופן מיידי טיפול וההחלטה על הטיפול תיקבע תוך היכרות של החולה לאורך זמן ושיקול קליני נקודתי בנקודות הזמן השונות. הטיפולים בלוקמיה הלימפתית הכרונית CLL הם מגוונים וקיימת כיום התקדמות רבה בהיצע הטיפולים שניתן לחולה. צריך לזכור שבלוקמיה זאת ישנה גם ירידה של מערכת החיסון ולכן חשוב הטיפול התומך על ידי חיסונים מתאימים, מתן לפעמים של תרכיבי חיסון וכולי. אבל אני רוצה לסיים בנימה אופטימית עם הלוקמיה המיאלואידית הכרונית CML שהיא המחלה שעברה את המהפך הגדול ביותר בתחום ההמטולוגיה לדעתי בעשור האחרון. ועל ידי חשיבה וידע מעמיקים פותחה תרופה שפועלת כנגד אותו הגן וכנגד החלבון שהוא מיוצר, שאותו הגן מייצר, ובצורה כזאת תוקפת באופן ממוקד את המחלה. המחלה מתייצגת גם לעתים באופן, על ידי בדיקה אקראית, ופה כדאי להתחיל כמה שיותר מהר את הטיפול בגלל התוצאות הטובות. הטיפולים בלוקמיה המילואידית הכרונית, ה-CML, הם כאמור טיפולים ממוקדים, וכיום יש דור ראשון, דור שני ודור שלישי, אבל חשוב לי להדגיש שבעוד שבעבר, עד שנות האלפיים, הטיפול ב-CML היה בדרך כלל כרוך בהשתלת מוח עצם, כיום על ידי כדורים, החולים מקיימים אורח חיים כמעט נורמלי לחלוטין.